הנה ארבע עובדות על כלים חד פעמיים שנמאס לנו לשמוע אותן. ישראל היא שיאנית שימוש בכלים חד פעמיים. כל אחת ואחד מאיתנו משתמש וזורק 1,200 כלים בשנה, שזה פי 5 מהצריכה באירופה. צריכת הכוסות החד פעמיות מגיעה ליותר מ-250 מיליון כוסות בחודש. על משלמות ומשלמי המיסים מוטלת עלות שנתית של כמיליארד שקלים לטיפול הפסולת שנוצרת מהחד פעמיים. ישראל מייצרת 1,700 טון של פסולת פלסטיק ליום, כלומר 625,000 טון בשנה. פלסטיק הוא בעיקר מסוכן כי פלסטיק הוא מזהם. תחקר שעשו לאחרונה בצבי ים. מתוך כל צבי הים שדגמו, 100% מתוכם נמצא בתוכם שאריות של פלסטיק חד פעמי. ומה אכפת לנו מצבי הים? מה אכפת לי שלצב הים יש פלסטיק? האנושות היום מתמודדת עם שלושה משברים גדולים שהם שלובים אחד בשני. זה המשבר הזיהומי, משבר המגוון הביולוגי ומשבר האקלים. הדברים האלה שלובים אחד בשני, זה מחריף את משבר האקלים. אוקיי, לפלסטיקים צפים על המים ולצבי ים יכולה להיות השפעה חלקית על ההרגלים שלנו. אז הנה עוד שלוש עובדות על כלים חד פעמיים ועלינו. בכל שבוע הגוף שלנו סופג 5 גרם חלקיקי מיקרופלסטיק. מחקרים זיהו שרידי מיקרופלסטיק בשליה של עוברים ובחלב אם. חלק מהפלסטיק שמתפרק בגוף משבש פעולות הורמונליות. יש מחקרים בריאותיים מאוד מבוססים על הנזקים שנובעים כתוצאה מקיומו של פלסטיק בגוף. אם זה סרטן, ואם זה פגיעות הורמונליות, ואם זה פגיעות בבלוטת התריס. ככה שזה באמת מוצר שאתה לא רוצה אותו בתוך מחזור הדם שלך, אתה לא רוצה אותו בתוך מחזור החיים, והוא כן מגיע לשם. סרטן, שיבוש הורמונלי ומשבר אקלים היו אמורים להפוך את הכלים החד פעמיים לאויב המשותף של כולנו. האוצר לא רצה שיהיה מס על כלים חד פעמיים, אבל הוא דרש את זה בתוקף בגלל שזה יפגע בחרדים. אז איך זה השתבש? איך הפך מהלך בריאותי סביבתי הכרחי לצו נגד החברה החרדית? אני שומעת את הדברים, אני מתראיינת המון בכלי התקשורת, גם החרדים, בחודשים האחרונים. באמת במטרה לא להפוך את האירוע הזה לאירוע פוליטי. אל תהפכי את זה לפוליטי, את השרה. אתם פוגעים במשפחות קשות יום. זה לא נכון מה שאתה אומר, שלמה. מה לא נכון? אנחנו חרדים, אבל לא מטומטמים. אתה לא לוקח בחשבון בכלל את הזיהום שאנחנו רואים בכל מקום. שאתה לא לוקח בחשבון בכלל את המיקרופלסטיק שמגיע לגוף של הילדים שלך. באמת נוצר הרבה מאוד אנטגוניזם כלפי החוק הזה. זה התפרש בציבור כאיזשהו פטרונות והתנשאות מצד גורמים מסוימים במפה הפוליטית, כאילו לבוא ולחנך את החרדים, ללמד אותם מה טוב ומה רע, אבל בצורה שהיא מאוד מתנשאת. זה הוצג ממש לא כאקט סביבתי למען הבריאה, למען הקדוש ברוך הוא, בכלל לא בשפה פנימית דתית, אלא בתור מס שבא מבחוץ על ידי חורשי רעתם שרוצים לפגוע במשפחה ולא לאפשר להם לאכול ארוחת שבת בנחת. הדבר הזה הוא הרבה פעמים נובע מחוסר היכרות ומחוסר מודעות, ולכן גם מאוד קל לקחת חוק כזה שהוא נכון והוא טוב מבחינה סביבתית ומבחינה בריאותית, ולסובב אותו ולהגיד, זה חוק שהמטרה שלו זה לפגוע לכם בכיס, זה לפגוע בכם, זה לפגוע בשכבות החלשות. גם לי כאימא חשוב באמת לחנך את הילדים שלי לאורח חיים בריא, אבל אני צריכה יותר ידע, יותר הבנה ויותר נתונים לגבי זה. ישראל היא בין המדינות השיאניות שמשתמשות בפלסטיק חד פעמי. יש התמכרות ישראלית לדבר הזה. הרבה מאוד גם באמת במשפחות גדולות שמבקשות לחסוך את שטיפת הכלים ומשתמשות בזה כתחליף לכלים רב פעמים, ממש בכל ארוחה וארוחה. כן היה ראוי לעשות מהלך משלים ואת הכסף שגובים כמס על הכלים החד פעמים האלה לייעד למסעות הסברה, להסביר שזה באמת לא כנס ולא עונש, אלא אמצעי להביא להתנהגות בריאה יותר וסביבתית יותר. המיסוי על כלים חד פעמים היה צריך להיות מהלך שהוא חלק משלל מהלכים שצריך ואפשר לבצע בנושא הזה. העובדה שזה נתפס כעליהום פוליטי או כעליהום מגזרי, לדעתי זה כישלון.